זה שלט של המכונים למחקר שימושי ששייך לאוניברסיטת בן גוריון בנגב. לא כך התחיל המקום, ככה התחיל הכל. מכתב של דוד בן גוריון ב-28 באוקטובר 1957, הקים פה את המכון לחקר הנגב כדי שחוקרים ישבו בנגב ויגלו, אני משתמש במילים שלו, את צפונותיו, לאפשר לאנשים לחיות פה בכבוד ממה שיש בנגב. היום רואה כמה רלוונטי מה שכתב דוד בן גוריון ב-57, רלוונטי גם היום הזה.